לאדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום, שלום לך. אני אפתח אולי בידיעה המפתיעה של היום בעקבות האסון בטורקיה ובסוריה. פרסמת שהתקבלה פנייה לעזור גם לסוריה, לאזור הרעש שם, ושנענית לה. כן, בהחלט. אני חושב שזה חושף את פניה האמיתיות, מראה את פניה האמיתיות של מדינת ישראל, מדינה שמגישה סיוע בעיתות מצוקה וחירום למדינות ברחבי העולם וגם באזורנו. אנחנו עושים את זה למדינות שנמצאות איתנו ביחסים דיפלומטיים, למדינות שאינן נמצאות איתנו ביחסים דיפלומטיים, למדינות אפילו שנמצאות איתנו לעתים במצב של מלחמה. הצענו סיוע אפילו לאיראן, הם סירבו. איך זה הולך להתבצע? דרך טורקיה? זה מתבצע קודם כל ביציאה הערב של משלחת ישראלית של לובשי מדים. שתהיה בסוריה? לטורקיה. כן. וביחס לסיוע לסוריה, אנחנו בודקים את זה עכשיו. מן הסתם דרך ארגוני סיוע. כן. אדוני ראש הממשלה, היו שתי רעידות אדמה גם אצלנו הלילה. זאת אומרת, ברוך השם לא נפגענו, אבל איך אומרים, זה מתקרב, זה יכול מחר בבוקר. אנחנו ערוכים למצב או לאירוע כזה של רעידות אדמה? אני ביקשתי מראש המל"ל צחי הנגבי לתת לי עדכון מיידי מהם הצעדים המיידיים שמדינת ישראל צריכה לעשות. יש שם גם היערכות ארוכת שנים, וכמובן מהן ההנחיות שפיקוד העורף צריך לתת לאזרחי ישראל באופן כללי, ואני לא מחליף אותו. יש הבדל מאוד חד בין ההנחיות שאנחנו נותנים לאנשים על מתקפת טילים ועל מתקפת רעידת אדמה. במתקפת טילים אנחנו אומרים כנסו למבנים, ברעידת אדמה אנחנו אומרים צאו מהמבנים. אבל אני לא מחליף את פיקוד העורף, וזו ההנחיה שאני זוכר ואני מקיים. אבל מעבר לכך נשמע את ההנחיות שלהם, ואנה, אני אומר את זה לכל אזרחי ישראל, לכל תושבי מדינת ישראל, תפעלו לפי ההנחיות של פיקוד העורף. אם אנחנו כבר מדברים על העניינים הבינלאומיים, שבוע שעבר, שבוע מדיני די נרחב, צ'אד, הנסיעה שלך לפריז, הנסיעה של שר החוץ אלי כהן לסודן, איזה רוחות אלה באזור? מה הרוחות האלה? אתם רק חודש בממשלה. יש שני דברים ברורים. אחד, אנחנו הרי פועלים גם בחדרי חדרים, אבל גם בפורומים עולמיים להתריע ולנסות לגייס נגד ניסיונותיה של איראן לבנות נשק גרעיני וארסנל גרעיני. ואנחנו מנסים כמובן לקיים גם מדיניות אחידה ככל האפשר עם מדינות העולם בעניין הזה. לכן אני ראיתי שיש התקרבות מסוימת. גם אצל מקרון? בינינו, קודם כל הוא בין ארצות הברית. זה הדבר הראשון, היה כאן היועץ המדיני של ארצות הברית, יועץ הביטחון לאומי של ארצות הברית, ג'ק סאלבן, אחריו שר החוץ. יש התקרבות מסוימת, לא אגיד לכם שיש חפיפה מלאה, אבל יש התקרבות שאני לא זוכר אותה מזה שנים. ואותו דבר מצאתי גם בצרפת, כשנעניתי להזמנתו של הנשיא מקרון בפגישתי איתו בפריז, הייתה התקרבות מאוד ברורה. אנחנו צריכים להפוך את הדבר, יש שני דברים הייתי אומר בטיפול בכל בעיה ובבעיית איראן. הדבר הראשון זה הכרה בבעיה, והדבר השני אחרי שיש הכרה זה פעולה או פעולות. אני חושב שההכרה גוברת בדבר שאני לפעמים הרגשתי שאני עומד לבד מול כל העולם, להזהיר בפני הסכנה של המשטר הרצחני הזה, שגם רוצח את אזרחיו, שגם רוצח את אזרחיו וגם מסייע לרצח אזרחים מחוץ לגבולותיו. מחוץ לגבולותיו. וזה יתבטא במעשים, למשל, צרפת שעדיין חתומה על ההסכם עם איראן שלא יצא ממנו לדיסיפיואי. אני חושב שיש הערכה מוצקה בצרפת שההסכם הזה לא על הפרק, אבל יש כמובן צרכים, דרכים, דרכי פעולה אחרות, ועליהן אנחנו דנים כרגע. גם מדינות מערביות נוספות? כן, אני מתכוון גם להיפגש ולשוחח עם מנהיגי בריטניה וגרמניה, משום שנדמה לי ששם דווקא יש התקרבות לא מבוטלת לעמדה הישראלית, דבר שלא לא ראינו בשנים האחרונות, ואני שמח שהדבר הזה מתפש, ואני פועל כדי שהדבר הזה... ואם רגע אחד נשאר בנקודה הזו, סליחה ברשותך דני,
גם מדינות האזור, קרי מרוקו, האמירויות, וכמובן נושק לסעודיה, כמו שזרק דני. טוב, אני חושב שאתה יודע היטב שהמדינות האלה תומכות בעמדה התקיפה שאני מוביל נגד איראן מזה שנים. זה היה אחד הדברים שהביאו אותם לפתוח במגעים שקדמו לדיונים על הסכמי אברהם. זה בעצם התחיל את הדיונים על הסכמי אברהם עוד בתקופה של הנשיא אובמה, כן, לפני כניסתו של הנשיא טראמפ. סוג של האויב המשותף. זאת אומרת, יש כאן, הייתי אומר, יש כאן משוואה עם שני גורמים. אחד, הנכונות הישראלית, כפי שאני מוביל אותה, להתנגד לתוקפנות של איראן ולניסיונותיה להתחמש בנשק גרעיני, והדבר השני, הנכונות והרצון שלהם ליהנות מהפירות של הטכנולוגיה הישראלית, היכולות הישראליות בתחומים שונים. ושני אלה התמזגו להביא את הסכמי אברהם, ועכשיו גם את ההסכם עם צ'אד, או יותר נכון את פתיחת השגרירות של צ'אד בישראל עם נשיא צ'אד. פתיחה היסטורית, היא חשובה. צ'אד היא מדינה ענקית, היא מדינה מוסלמית ענקית במרכז אפריקה. וגם נתיב את תעופה. והדבר הזה גם משנה גם את יכולותינו ואת האופציות שלנו בתוך מדינות אפריקה. כל זה... מדינות נוספות בדרך? אני מעריך שכן. אתה יכול לפרט? לא. כיוונים, אתה יודע, מרכז אפריקה, דרום אפריקה, צפון אפריקה. רק תן לנו את הכיוון. איך אומר? הוא אומר, אתה יכול לפרט, ואני אומר, לא. ואז אתה אומר, אבל תפרט בכל זאת. כן, תשמע, לגבי... זה תפקידנו. אתה עושה תפקידך, ואני עושה תפקידך. לגבי אוקראינה, אמרת ברעיונות חוץ. רק שאחד ברשותך, זה אמרת מדינות, נכון? לא מדינה. מדינות. מדינות, אוקיי. לגבי אוקראינה, אמרת ברעיונות חוץ, לדעתי גם בצרפת וגם לכלי תקשורת אמריקאים, שאתה שוקל כן להעביר לשם את מערכת כיפת ברזל. אני בוחן את השאלה. כי קודם זה היה סוג שחד וחלק לא, ועכשיו יש שינוי מסוים בזה? בוחן, כשאסיים את הבחינה, אני אגיד לך אם יש כאן שינוי. יש משמעות לזה שהם משתמשים במלאטים מתאבדים, כאילו, מבחינת... יש משמעות לזה שהם משתמשים... כי זה גם איום עלינו. הם מלאטים איראנים. כן, כן, בדיוק. זה מחזק את תעשיית הנשק האיראנית, וזה דבר שהוא רע לישראל. הוא גם רע לאחרים, אבל הוא גם רע לנו. גיאופוליטית, יש מצב לסיום המלחמה לפי הערכותיך? שם בכלל, בלי כל קשר למצב של ישראל. אני לא יכול לומר בבירור. ביקשו ממך אולי לנסות להיכנס, אני לא מדבר כמתווך, כמישהו שיכול לתת... שנמצא בקשר טוב עם שני הצדדים. שיכול לתת אפילו להעביר מסרים אמיתיים, ששני הצדדים יכולים לסמוך עליו? אני לא חושב שיש להם בעיה להעביר מסרים איש של רעהו, אבל... אתה מבין למה התכוונתי. האם פנו אליי? פנו אליי בכל מיני גורמים לא רשמיים בתחילת המלחמה. אמרתי שיש לי כלל שיש ראש ממשלה אחד, וזה לא הייתי אני, אז לא עסקתי בזה. ועכשיו? וגם הערכתי שהזמן לא היה בשל למגעים כאלה. ועכשיו? עכשיו אתה ראש ממשלה. עכשיו אני ראש ממשלה, ואני לא פועל לבד, לא פועל בחלל. מדובר כאן קודם כל בשני הצדים, משני צידי המתרה של המלחמה, ויש כאן צד אחד חשוב נוסף מאוד, ארצות הברית. אנחנו לא פועלים בחלל. אם יהיה רצון של הגורמים להסתייע בי, אני אבחן את זה, אבל אני לא פועל כאן באופן עצמאי. ענייני פנים. ואני פועל באופן אחרי. זה בא, אתה יודע, זה בא עם הניסיון. אני רוצה רגע עדיין להישאר בענייני חוץ. דווקא לקחת... אני מוכן להישאר בענייני חוץ, אם תיתנו לי לשתות כוס מים. הנה, אני רואה שם בקבוק. דואגים למים, כן. בבקשה, רק אם אפשר כוס. אני חושב שגרוני מחר חלילה, אבל... צריך לשמור על הבריטון הזה. אז באמת בענייני הפנים כרגע נעמת במליאה, ואחריך נעם ראש האופוזיציה. רגע, אבל לפני כן אני רוצה להבין למה רצית להתפטר במליאת הכנסת, בסיעת הליכוד. אמרו שאתה אמרת שאם היית יכול היית מתפטר. אתה לא מבין מה קרה. יצא פוש של ישראל היום שנתניהו אומר אם הייתי יכול הייתי מתפטר. אתה יודע מה קרה פה? כן, יש... הייתה ריצה... אני מניח שהייתה תקווה גדולה. אה, כן. אצל רבים, אבל... אבל מה קרה? זה נאמר, אתה יודע, אחת הבעיות הגדולות, שהומור לא תמיד עובר, אם אתה לא מציין, צריך להגיד, בדיחה, סתם,
אז הנה אני אומר לכם שלוש נקודות. לא, השאלה היא הנורווגית. כן, הבנו הרי לאחר מכן. הנורווגים, הנורווגים. אבל אתה מבין שגרמת, אתה יודע כמה התקפות לב גרמת במדינה ברגע? אולי לא, אולי לפרפורי שמחה. לפרפורי שמחה, לא יודע. הוואטסאפ של ברדוגו התפוצץ. רק שאלה אחת, רק שאלה אחת. ראש האופוזיציה לרעיון הבא. טוב. תודה, אדוני ראש הממשלה. תודה רבה. טוב, נו, זה לא היה צפוי, אבל הנה, קיבלנו כמה כותרות, לדעתי, כמה וכמה כותרות. כותרות מדיניות. בהיבט המדיני, אם אני אסכם אותן, אז אחת, הוא אמר שמדינות מערביות רואות עין בעין יותר, הרבה יותר עין בעין עם ישראל לגבי איראן. דיבר על כך שיש עוד מדינות, מדינות, כמו שהדגשת לו, בדרך, וגם על כך שלגבי אוקראינה שבשוקלים את מערכת כיפת ברזל, פעם ראשון שאומרת, אומר את זה בעברית. היה שם עוד כמה דברים מעניינים, תכף נוציא מהם עוד כמה צימוקים. אבל אין ספק ש... רציתי לשאול על הנאום של לפיד, לא הספק, אין ספק שראש הממשלה מקרין הרבה מאוד נינוחות יחסית אל מול התיאורים הכאוטיים שאנחנו שומעים. נינוחות ופשוט רוגע ו... נראה לך רגוע, חבר הכנסת חנוך מליבצקי ליכוד, ראש הממשלה? ראש הממשלה? כן. תגיד, יש מישהו אחר שהיית שם לו את ההגה של המדינה בזמן הזה ובכלל? עזוב רגוע, לא רגוע, ישן, לא ישן. זה בכלל לא תחרות עם שום דבר אחר. אני מאוד רגוע, הוא מאוד רגוע, הכל בסדר. גם במשבר הזה שיש בו הרבה ביקורת פנימית ישראלית, זה השאלה שרציתי לשאול, ולא הספקנו, שמול הרפורמה למשפט, איומים בשס, הנאום של לפיד עכשיו, שאמר שהוא לא בטוח שאפשר יהיה להמשיך לחגוג את היום הולדת בכנסת, איך הוא אמר את זה? אני חרד מכך שזה לא ישרוד, הבית הזה וכו' וכו'. כן, אני יצאתי באמצע. כן, מה, לא יכולת לשמוע? האמת שראיתי כמה וכמה ח"כים שאמרו לי את זה, שיצאו באמצע.